אני חושב שהגיע הזמן שבפוליטיקה יהיו יותר אנשים שבאמת מכירים את החיים, שיודעים באמת מה זה חברה, מה זה בכלל מנמר. שאלו עכשיו את כל הפוליטיקאים שנמצאו, אולי שלושה אנשים ידעו מה זה. זאת אומרת, יש לנו פער עצום בעצם בין העולם הפוליטי לבין העולם האמיתי. זאת אומרת, זה פשוט מין מערכת שהיא כאילו לא קשורה באמת לחיים האמיתיים של אנשים. ואני לא אומר שמנמר זה החיים האמיתיים של כל בן אדם ברחוב, אבל זה סוג של דוגמה לחיים אמיתיים. וכשאני הייתי בממשלה ראיתי את הפער הזה, רואים את זה מקרוב, רואים, פשוט אין, כאילו, אנשים לא יודעים בכלל מה זה הדברים. נכנסים ללשכת השר, נמצאים בלשכת השר, ופחות או יותר זה מה שהם מכירים על החיים. אני מאמין שאנחנו בסוף צריכים לעבוד עבור האזרחים. ואני מאמין שאם אנחנו נבין דבר מאוד פשוט, שאם אנחנו, מה שנקרא, הופכים את המסך, הרי רוב הפעולות שעושה הפקיד או הפקידה, האזרח יכול לעשות בעצמו. פשוט מאוד, הוא פשוט יכול לעשות את זה בעצמו, אנחנו פשוט צריכים לאפשר את זה, אנחנו צריכים, כשמישהו מפתח מערכת טכנולוגית, הוא צריך לפתח את אותו מסך כמעט לפקיד ולאזרח. אז למה זה לא קורה לפי דעתך? אני חושב שזה חלק מזה, זה קצת, בוא נקרא לזה קצת מסורתיות. מסורתיות, יש את זה שמפתח את המערכת, ויש את זה שמפתח את הוובסייט לאזרחים, ויש את זה שעושה ממשל זמין, וכל אחד נוגע בעניין בדרך שלו, וזה לא באמת הסתכלות. ההסתכלות היא לא מהזווית של האזרח. מה החזון שלכם בנושא הזה? מה משנים? קודם כל הסתכלות על המערכת הציבורית כמערכת אחת, על המערכת השירותים של האזרח כמערכת אחת, לא כהרבה מאוד מערכות שכל אחד עושה את מה שהוא נראה לו. עכשיו, תלך רגע צעד אחד אחורה. בסדר? מה זה מחשוב? מחשוב זה תוצר של משהו אחר. הרי המבנה של משרדי הממשלה היום, בסדר? המבנה, הוא בכלל לא קשור לתהליכים. זה כל מיני פוליטיקות שלקחו מכאן ולקחו משם וחיברו דברים שלא קשורים אחד בשני. ואז אתה צריך לייצר לזה גם מערכות מחשוב לדבר שלא קשור אחד בשני. במקום לייצר איזשהו פלואו הגיוני בין משרדי הממשלה, רק שמייצר פלואו הגיוני, אתה גם יכול לייצר גם פלואו הגיוני במערך המחשוב של הממשלה. ולכן הסיפור האמיתי הוא לא המחשוב. הסיפור האמיתי הוא איך בנויה הממשלה, איך בנויים משרדי הממשלה, ובזה יש לנו תוכנית שלמה מה אנחנו עושים.